למה ולמה ומה הסיבה הראשונה, הוא כן יוכל להבין מה הסיבה הראשונה, למרות שבן אדם בטוח שאי אפשר להבין את הסיבה הראשונה. זאת אומרת, אמרנו שהשכל מוגבל ואי אפשר לחשוב על מה הזמן הרחוק ביותר, אמרנו שבעצם כדי להבין את המציאות צריך שכל בלתי מוגבל, כי צריך להבין את הסיבה הראשונה שנמצאת במרחק הגדול ביותר, ואף על פי כן אני אומר שמי שינסה בשכל המוגבל להבין את הסיבה הראשונה של נקודת התחלה שנמצאת במרחק אינסופי, שבן אדם לא יכול לדמיין את האינסוף הזה, אף על פי כן הוא יבין את האינסוף. עכשיו השאלה היא איך זה יכול להיות. אז קודם כל צריך לזכור שגם אם לא הייתי אומר את מה שאני אומר, אף על פי כן, גם מה אמרנו קודם? אמרנו שגם אם נגיד שהשכל מוגבל, וגם אם נגיד שצריך דבר בלתי, וגם אם נגיד שצריך שכל בלתי מוגבל כדי להבין את המציאות, אף על פי כן בן אדם לא, עד שהוא לא מנסה בשכל המוגבל שלו, בכל כוחו, להבין את הבלתי מוגבל, עד אז הוא לא יכול להיות בטוח בכך שאי אפשר בשכל מוגבל להבין דבר בלתי מוגבל. כי כל הזמן שלא לקחת את סך כל המשאבים וניסית להבין דבר בלתי מוגבל, אתה לא יכול להיות בטוח בכך שהדבר בלתי אפשרי. בוא נגיד, ניתן בחצי משפט לדוגמה, איך בן אדם נגיד יכול לדמיין, סתם ברמה הלוגית, בן אדם יכול להגיד, כן, הנה, עכשיו אני אנסה עד מחר לדמיין את הזמן הרחוק ביותר. אני לא יכול לדמיין את הזמן הרחוק ביותר. כמה שאני לא אשב ונסה לדמיין את הזמן הרחוק ביותר, אני לא יכול. אז מה זאת אומרת? שאתה אומר, אם תשב ותנסה לדמיין את הזמן הרחוק ביותר, אתה תצליח. איך זה יכול להיות? אני אנסה עד מחר לדמיין מה המקום הרחוק ביותר, אני לא יכול. אז איך אתה אומר שישר? התשובה היא פשוטה. ברגע שבן אדם רוצה לדוגמה ויש לו משימה לנסות לדמיין את הזמן הרחוק ביותר, לנסות לדמיין את המקום הרחוק ביותר, איך פותרים בעיה כזאת? מאוד פשוט. דבר ראשון, מנסים להבין מה זה בכלל זמן. אם בן אדם יצליח להבין מה זה זמן ומה זה מקום, יכול להיות שהוא יצליח להסתכל על הזמן כולו בפרספקטיבה אחרת. עכשיו זה נראה, כשבן אדם בתוך הזמן, הזמן הוא אינסופי, אבל בן אדם יכול לצאת מהזמן ולהסתכל על הזמן מבחוץ. ואם בן אדם הצליח להסתכל על הזמן מבחוץ, בן אדם כן יכול לראות את הנקודה הראשונה והאחרונה של הזמן, או הראשונה והאחרונה של המקום, או כן יכול לראות את המספר הגדול ביותר, המספר הקטן ביותר. ואיך זה אפשרי הדבר? מה הדרך להגיע לזה? על ידי זה שבן אדם שואל את עצמו, רגע, אבל מה זה בכלל זמן? מה זה בכלל מקום? לדוגמה, נניח מבחינה מדעית אנחנו אומרים שהזמן נוצר במפץ הגדול. אוקיי, זאת אומרת בעצם שהייתה מציאות שלא היה בזמן. זאת אומרת שמהפרספקטיבה של המפץ הגדול, או של רגע אחד לפני המפץ הגדול, משם באמת היה אפשר לראות את כל הזמן כולו. כי אם עוד לא היה זמן, וכל הזמן כולו היה מגולם באיזה נקודה, אז בעצם באותה נקודה מגולם כל הזמן. אז אם נבין מהי הנקודה שבה מגולם כל הזמן, דיינו, אם נבין מהו זמן, ממה עשוי הזמן, ובתוך מה נמצא הזמן, בתוך מה נמצא המקום, ממה עשוי הכל, ונתפוס את הנקודה שמהווה את כל הדברים, ומלא אפשר לתפוס מה בנקודה הראשונה, ומה יש בה בנקודה האחרונה, למרות שזה נראה אינסופי, כי כשבן אדם בשכל המצומצם, אז זה נראה לו אינסופי. אבל אם אתה יוצא החוצה, כמו שתמיד אמרנו, צריך לצאת החוצה, לנסות להסתכל על התמונה המלאה, לנסות, רגע, מה זה זמן בכלל? ואז בן אדם אומר, רגע, אולי בכלל, ואז בן אדם גם כן יכול להבין, יכול לתפוס במחשבתו, שלפני ואחרי זה נמצא באותו רגע. או להבין שימינה ושמאלה זה נמצא באותו מקום. למה? כשבן אדם נמצא בתוך השכל הרגיל, שימינה זה דבר אחד ושמאלה זה דבר אחר, ולפני זה דבר אחד ואחרי זה דבר אחר, בן אדם לא יכול לדמיין שימינה ושמאלה נמצאים באותו מקום. הוא לא יכול לדמיין שלפני ואחרי נמצאים באותו רגע. אבל אם בן אדם, וזה, וכפועל יוצא, הוא גם כן לא יכול לדמיין את המרחק הגדול ביותר ימינה ואת המרחק הגדול לשמאלה. אי אפשר לדמיין את הקצה השמאלי הרחוק ביותר של מרחב המקום, או השמאלי או הימני, או בציר הזמן. אבל אם בן אדם יוצא מציר הזמן החוצה, יוצא מציר המקום החוצה, אז רגע, אבל מה זה בכלל מקום? כי בנקודה הראשונה שממנה נוצר הכל, באותו פרספקטיבה, הימין והשמאל היו באותו מקום. הלפני ואחרי היו באותו מקום. כל ציר הזמן כולו, עם כל האירועים כולם היו באותו מקום. לדוגמה, יד ימין ויד שמאל. בפרספקטיבה שלפני שכל הדברים התחילו, הם בכלל היו באותו מקום. כל המקום כולו היה באותו מקום. כל הזמן כולו היה באותו דבר. יותר מזה, הזמן והמקום עצמם היו ישות אחת. לא רק שכל המקום היה באותו מקום, באיזה נקודה, ולא רק שכל האירועים וכל הזמן כולו, כל הכוח, כל היקום כולו היה בנקודה אחת, אלא שגם הזמן והמקום עצמם היו בתוך נקודה אחת. ואם אדם מצליח להבין מהי אותה נקודת התחלה שבו הזמן והמקום היו בנקודה אחת, ממילא, לדוגמה, הוא כן יכול לתפוס מה היה במחשבתו, מה היה, מהו הזמן הרחוק ביותר, או מהו המקום הרחוק ביותר. ולא רק שהוא תופס מה המקום הרחוק ביותר,
אלא שהוא יודע בתוך, מה המקום שבתוכו נמצא המקום, או מה הזמן שבתוכו נמצא הזמן. ולכן, הראינו שלמרות שזה נדמה לבן אדם שאין שום דרך בעולם לדמיין את המקום הרחוק ביותר, אין שום דרך בעולם לדמיין שימין ושמאל נמצאים באותו מקום, אף על פי כן, אם אדם טיפה מפעיל את החשיבה, הוא אומר, רגע, אבל אם אני אשאל עצמי, מה זה בכלל המקום הזה? למה? בן אדם אומר, אני לא יכול לדמיין מה המקום הרחוק ביותר. מקובל. עכשיו, איך מתקדמים? אומרים, אוקיי, מה זה מקום? מה זה השכל שלי? ולמה השכל שלי לא יכול להבין מה זה המקום הרחוק ביותר? ברגע שבן אדם, לדוגמה, מנסה להבין מה זה מקום ומה זה זמן ואיך כל הדברים האלה נוצרים ואיך הם קיימים, הדבר הזה נותן לבן אדם פרספקטיבה שמנה הוא כן יכול לנסות להבין את הקצוות של כל הקיום כולו. ועכשיו, ולכן הדרך, בן אדם פשוט צריך ללכת עד הסוף עם המחשבה שלו ולנסות להבין מה הסיבה הראשונה ומה הסיבה הראשונה ואיך אפשר לגלות מה הסיבה הראשונה. פשוט לשאול, מה זה סיבה? עד שבן אדם מנסה להבין מה הסיבה הראשונה, בכלל תנסה להבין מה זה סיבה, מה זה סיבה. אם אני ניקח דוגמה, נגיד שכל המציאות כולה הייתה רק רגע אחד, ניקח את כל המציאות כולה, ניקח מתוך הרגע אחד ונניח שכל המציאות כולה זה רק רגע אחד, האם ברגע אחד יש סיבה ותוצאה? אין סיבה ותוצאה. בתוך רגע אחד של מציאות אין סיבה ותוצאה. ברגע אחד של מציאות יש רגע אחד של מציאות. סיבה ותוצאה אין. כי מה זה סיבה ותוצאה? בשביל סיבה ותוצאה צריך לפני ואחרי. סיבה ותוצאה. וזה בעצם, מה זה בכלל סיבה ותוצאה? סיבה ותוצאה זה בכלל תיאור. תיאור של תהליך. יש לנו רגע מסוים, יש לנו אחריו עוד רגע. אנחנו אומרים, הרגע הזה הוא תוצאה של הרגע הקודם. והרגע הקודם הוא הרגע הקודם הוא הסיבה של הרגע הזה, אבל מה זה בכלל סיבה? סיבה זה רק תיאור של משהו, זה לא דבר שקיים לפני עצמו, זה רק תיאור של איזה דבר. ומי שרוצה לגלות מה הסיבה הראשונה, צריך לשאול את עצמו, רגע, אבל מה זה בכלל סיבה? מה זה בכלל תוצאה? מי החליט שזה סיבה וזה תוצאה? אולי התוצאה יצרה את הסיבה? אני לדוגמה עכשיו נגיד עושה איזה פעולה, נגיד מביא כוס מים. עכשיו, מה אנחנו אומרים? אנחנו אומרים, הרצון שלי לשתות את כוס המים הוא הסיבה לכך ששתיתי את כוס המים. אולי זה הפך? אולי היה תוצאה של אליעד שותה כוס מים, ואז זה יצר את הסיבה, זה גרם, אולי התוצאה משכה את הסיבה בכלל. היא גרמה לסיבה להוביל אליה. עכשיו, בן אדם לא מבין, כלומר, רגע, אבל הדבר הזה עוד לא היה קיים, אז איך הוא יצר את הרגע הקודם? אבל אולי זה קיים מטר הקוד לא ראית, אולי המציאות של אליעד שותה כוס מים כבר הייתה קיימת, ועכשיו המציאות הזאת יצרה את יצרה או איכשהו השפיעה על המציאות של הרגע הקודם, אולי בכלל הדברים קורים הפוך. ובפיזיקה, מי שלומד יודע באמת שיש פה את השאלה של, נגיד לדוגמה, האם הזמן הולך ככה או הזמן הולך אחורה, אולי בכלל אנחנו חווים את הזמן הפוך. אולי בן אדם בכל רגע הזיכרון שלו נמחק. בתיאוריה, בן אדם יכול להיות שנגיד, עכשיו בן אדם אומר, אני מתבגר, כל יום אני מתבגר, אני זוכר, כל יום הזיכרון שלי מתווסף. אולי זה בכלל הפוך. אולי בן אדם נולד שהוא בגיל מסוים, ואז בכל יום הזיכרון שלו נהיה יותר קטן בכלל. אולי בציר הזמן זה הולך אחרת. יש פה איזה כל מיני דברים שהם אולי נראים מוזרים, אבל מצד האמת, יכול להיות בכלל שזה הולך הפוך. עכשיו, בכל מקרה, בואו נחזור לעניין של הנושא של הסיבה הראשונה. בעצם הבנו שבן אדם צריך לשאול את עצמו, מה זה בכלל סיבה? מי אמר שזה הסיבה? מי החליט שזה סיבה? מי החליט שזה תוצאה? מה זה נקרא סיבה? ולדוגמה נגיד שבן אדם חוקר את הנושא של סיבה. בן אדם צריך לשאול את עצמו, רגע, ומה זה אין סיבה? אוקיי, הבנו מה זה סיבה, ומה זה נקרא שאין סיבה? האם באמת אין סיבה? כשאני אומר אין סיבה, או כשאני רואה דבר לדוגמה אקראי, האם באמת אין שם סיבה, או שאין סיבה פירושו, אני לא מבין את הסיבה. מה זה נקרא אין סיבה? מה ההבדל האמיתי בין סיבה לאין סיבה? כשבן אדם רוצה לדעת מה הסיבה של איזה דבר, הוא לפני כן חייב להבין מה זה בכלל נקרא סיבה. וכדי להבין מה זה נקרא סיבה, צריך להבין מה ההבדל בין סיבה לאין סיבה. עכשיו, לא מה אני חושב מה זה סיבה ואין סיבה, אלא מה זה באמת סיבה ואין סיבה. האם כשאני לא מבין משהו וזה נקרא אין סיבה, האם באמת אין סיבה? או האם כשנדמה לי משהו ואני אומר יש סיבה, האם באמת יש סיבה? אולי זה בכלל לא הסיבה, רק נדמה לי שזה הסיבה. אולי בכלל אין סיבה ורק אני חושב שיש סיבה. מי החליט? אולי אין שום סיבה לשום דבר. אולי יש סיבה לכל דבר ואני רק לא מבין. אולי אין שום סיבה ורק נדמה לי שיש סיבה. ובן אדם צריך לחקור ולהתבונן בנושאים האלה עד שהוא יבין מה זה סיבה ומה זה אין סיבה, והוא יבין במילה גם כן מה הסיבה הראשונה. ומה שהוא בעצם יבין, אם זה מעניין מישהו, מה שבעצם בן אדם יבין בשכל שלו את החיבור של הסיבה ואין סיבה. כי בן אדם צריך לשאול את עצמו מה השורש של הסיבה, מה בכלל יוצר סיבה,
בסופו של התהליך, בן אדם שיחקור את זה ויגיע לנקודה שבה